صليل الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة، فبين اقتحام يبيد الطغاة وكتيم صوت جميل صوت. أوي بافوي أوي بافوي لسامي أكباي. לא די שיש כאלה שרומזים שהוא, אתה יודע, שעליו הרב לוינשטיין דיבר, יש טענות כאלה, לא, זה בובה בנאי, סליחה. סמי הקבאי, בתחילת התמונה, יש, נראה שכאילו דורך... הוא רפורמי? לא הבנתי. הוא לא, הוא לא רפורמי, הוא דרך על דף מהקוראן, ככה טוענים מוסלמים, תראו, תראו לי את זה הפעם, אני לא הבנתי איפה הדף הזה. איך הם יודעים שזה מהקוראן? הגדילו, הגדילו. איך, מי הולך להגדיל? הפרק שודר לראשונה בשנת 2014. זה דף ריק. עמוס זעם בעולם המוסלמי. ליאת, את לא מתאבדת. אני לא ליאת. כל הבחורות בשבילו זה גנרי. אני בטראומה. אני אגיד לך מה. כי תראי, אם יש דבר שאתה לא רוצה להסתבך איתו, זה עם סמי הקבאי. לא, עם העולם האיסלאמי. זה סטארט-אפ, הם לוקחים איזה משהו, פרי מקרים, אומרים זה קוראן וככה מורידים הכל. אני רוצה להגיב לאייטם הזה בתגובה שלא תהיה לתחרות, ואני היחידה שמתמצאת בנושא הזה. שימו לב. השעון דופק לינגלן, סמי הקבאי מוכן, הוא יוצא לעבודה. במדים ובקסדה. יש פה שלושה אנשים שנמצאים יותר מדי שעות בבית. לא, שיש להם ילדים קטנים. שיש להם ילדים קטנים. לא, אין ילדים. אין לנו ילדים. יש לנו ילדים רציניים, זה העניין. אדוני, זה סדרה חשובה. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו על הסדרה הזאת. תפסו לעשות גם בסמי בזקה. רגע, אני אגיד לך משהו על העניין הזה. אם אצלנו כל פעם שבטלוויזיה, באיזשהו מקום, פוגעים בקודשי ישראל, היו מורידים את זה, היינו יושבים מול הגל השקט. לגמרי, לא, זה פשוט לא... אבל הקטע שהם ישר איך הם מאיימים, וישר היוצרים מגיעים... ושם מורידים. אתם סתם עושים איזה צחוק, זה מעשה נבלה ששמי הקבאי דרך על דף של הקוראן, ובאמת, באמת אמיתי, ואתם צוחקים מזה? שעוריה, אותך לבד, של המוסלמים העולמיים. לבד המורחב של עובדי גלי צהל. צחקת על דריכה על ספר הקוראן. עכשיו זה מצחיק, יכולים... אני יודע גם את השועדה, אל תדאגו. אני אמרתי, רגע לפני שהם יבואו, אני אגיד את השועדה. רחוב השועדה. הרמב״ם אמר שמותר כדי להציל את נפשך. ברור.